כמה נושאים מרתקים בפרשת כי תישא, איך את העגל קשור אלינו ומה זה בכלל פרה אדומה. שלום לכולם, לי קוראים רועי יוזביץ', אתם מכירים את מה שאני עושה בערוץ, אז אה, אתם יודעים, אנחנו מדברים פה לקבוצת מתי מעט של אנשים שעוקבים אחרי הפרשה הזאת, ונתחיל. אה, הרב שטיינזלץ בספר שלו חיי עולם, שזה באמת אחד הספרים הטובים, כותב בהקדמה את הדברים הבאים. פעם היו כותבים בשערי מסכתות התלמוד מחמת הצנזורה כתובת כזאת. כל מה שכתוב כאן על גויים אין הכוונה לגויים של היום, אלא לגויים שהיו בעבר. וגם בדורנו יש כתובת כזאת בשערי ספרים, כתובת בלתי נראית. כל מה שכתוב כאן על יהודים אין הכוונה ליהודים של היום, כוונה ליהודים שהיו בזמנים אחרים. ולכן אפשר לשבת וללמוד חומש, גמרא, וספרי מוסר, והכל בסדר גמור. כל מה שנאמר הרי לא מתייחס אלינו או לדור שלנו, אלא לאנשים אחרים ואל זמנים אחרים. אומר הרב שטיינזלט, צריך למחוק מאותם דפי הקדמה בלתי נראים את התפיסה הזאת שהדברים מדברים על מישהו אחר, על הם, על אלה, על האחרים, העיקר שלא עלינו. בין אם שמדובר בחומש, בין אם שמדובר בספרי עירה, בין שמדובר בגמרא, הכתובת צריכה להיות הפוכה. כל מה שנאמר כאן מדבר רק עליי, הכל נכתב בשבילי והכל מחייב אותי. קודם כל הדברים מתייחסים אליי. איך זה קשור לחטא העגל? פרשת כי תשא מדברת על חטא העגל, והיא אולי... הפרשה המתסכלת ביותר, כן? מהרגע שמשה עולה לקבל את התורה, כן? מהרגע שמשה עולה לקבל את התורה, שלושה חודשים עברו מיציאת בני ישראל ממצרים, בסיוון, אחרי חמישים יום בעצם, משה עולה בו... בסיוון לקבל את התורה, ולכן אנחנו חוגגים את חג מתן תורה בשבועות, נשאר שם ארבעים יום ויורד, ואז... אה, אה, ואז הוא רואה את בני ישראל עושים את העגל, ובעצם שובר את העגל, וזה אחד הדברים האיומים והנוראים שיש. הנושא של חטא העגל הוא כל כך משמעותי, עד שהרב קוק באורות כותב שאם לא היה חטא העגל, היה כבר שלום בעולם. רש"י כותב על הפסוק, וביום פוקדי ופקדתי עליכם חטאת. אין פורענות באה על ישראל שאין בה קצת מפירעון עוון העגל. זאת אומרת, הרעיון הזה של עוון חטא העגל, זה אחד מהדברים שמלווים אותנו כל הזמן. זה אחד הדברים האיומים ונוראים בדו-שיח של משה עם הקדוש ברוך הוא, שמשה מנסה להרגיע את אלוהים. אלוהים אומר לו באיזשהו שלב, ויאמר אדוני אל משה, מי אשר חטא לי הם מספרי ואתה לך נכה את העם אשר דיברתי לך, הנה מלאכי ילך לפניך. ורש"י מגדיר את זה, מלאכי, המלאך שלי לא אני. אני כבר לא הולך להיות עם העם הזה, הכל הולך להיות דרך מלאך, אם תרצו, כן, אם אתם רמב"מיסטים, כן, דרך חוקי הטבע. ההשגחה הזאת היא לא הולכת להיות כמו שהייתה עד עכשיו. אני רוצה לגעת בשתי נקודות, ושתי הנקודות האלה אמורות להיות רלוונטיות לאדם המודרני, למי שנמצא במאה ה-21 ב-2023. קודם כל, רב חיים שמילביץ מדבר על אה, הרעיון הזה שאיך בן אדם יכול לרדת בבת אחת ממצב ממש טוב למצב ממש גרוע, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. הוא אומר זה דבר מאוד מעניין כי לגבי עבודה זרה, בן אדם יכול להיכשל בחטא פה או לכשל בחטא שמה, אבל בן אדם לא יכול להיכשל בחטא של עבודה זרה בבת אחת. אומרת הגמרא, כן, במסכת שבת, כך אומנותו של יצר הרע. היום אומר לו עושה כך ולמחר אתה אומר לו עושה כך עד שאומר לו לך עבוד עבודה זרה זאת אומרת אי אפשר לעבוד בבת אחת עבודה זרה אתה צריך איזשהו תהליך שלאט לאט, לאט אתה הולך ומדרדר ופה בחטא העגל רואים שבבת אחת בן אדם ירד מהדרגה הגבוהה שלו מאותו עוד פעם מיציאת מי מצרים ומעשרת המכות ומהעובדה שמה שראתה שפחה על הים לא ראה יחזקאל בן בוזי פשוט ירדו לבירה עמיקתא, כן? ואחד הדברים, אני חושב, המעניינים זה מה שאומר רב חיים שמילביץ בספר שלו שיחות מוסר, והוא אומר את הדבר הבא. בעברית פשוטה הוא אומר, הם נבהלו. הם נבהלו כי משה רבנו נעלם להם וכשבן אדם נבהל והוא נמצא בסערת רגשות הוא יכול לרדת בבת אחת. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר ויקל העם על הארון ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו כי זה משה האיש אשר אלינו ממצרים לא ידענו מה היה לו. אוקיי? Okay? ובא בעצם המדרש אומר שהסטן הגיע ואמר להם רגע משה רבנו מת וראה להם את המיטה שלו ואומר רבי חיים שמילביץ את הדבר הבא, כאן גילו לנו חז"ל כיצד נכשלו ישראל בחטא העגל. כי משעש שיצאו ממצרים עד עתה היה משה רבנו הולך לפניהם ומנהיג ומורה להם את הדרך. ופתאום כשהם רואים אותו מת או שהשטן אומר להם אולי הוא מת, הם שרויים בפחד ובהלה ויש לנגד עיניהם חושך ואפלה וכל העולם נתון בערבוביה גדולה. ובראותם כך איבדו את העשתונות והיו שבורים ורצוצים על מות רבם ומנהיגם אדון כל הנביאים ושרויים בפחד מי יורה להם את הדרך ומבוהלים למראה. ובמצב כזה, השטן יכול לפעול. מה שאין בידו במצב רגיל. כי כשאדם מבוהל ועובד עצות, ואפילו מגדולי עולם כישראל בדור המדבר, נתון בסכנה גדולה מאוד ליפול מאיגרא רמא לבירא המקתא. ואין יצר הרעי, איך צריך לבוא אליו בדרך של אולי ככה, אולי ככה, אלא בבת אחת הוא יכול לעשות את זה. והרבה פעמים שדברים לא מסתדרים לנו, כן? מישהו חשב, מישהו הלך ללמוד משהו באוניברסיטה, ואתה יודע, אה, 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 ופתאום הוא נכשל בכמה בחינות, בבת אחת פתאום הוא אומר, וואו, הוא נמצא במצב כזה בלאגני. או איזה עניין שפתאום אתה מבין איך אתה מתנהג, כן? אומר ג'ורדן פיטרסון, שאחד ה... מהאנשים שהוא טיפל בהם שהיו במלחמה, אחד הדברים האיומים ונוראים זה, זה אנשים הרבה פחות בבלגן או בתסבוכות או בטראומות במה, מדברים שהם ראו במלחמה והרבה יותר בטראומות ממה שהם ראו על עצמם, ממה שהם עשו או ממה שהם הבינו שהם היו יכולים לעשות, כן? השטן שבפנים, זה דבר שהוא מאוד משמעותי. אומר רב <אף> חיים <אף> <אף> שמילביץ, הדברים האלה קורים בכל מקום. הוא נותן כמה וכמה דוגמאות, אני אתן שתיים. הדוגמה אחת זה קין והבל. אלוהים מדבר עם קין. אלוהים מדבר עם קין על זה שהוא מביא קורבנות. קין מבין את הרעיון הזה של להביא קורבנות מעצמו, אוקיי? והרעי... וקין מדבר עם אלוהים. קין בדרגה מאוד גבוהה. ואז ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיג ויהרגהו. איך זה יכול להיות? אבל זה בדיוק אותו דבר. מהרגע שאלוהים לא שעה אל המנחה של קין ושעה אל המנחה של הבל, קין היה במצב כזה מבולבל, שבבת אחת, הוא נפל. דבר נוסף שאנחנו רואים, וזה אומר אה, זעזוע פתאומי, זה הנושא הזה של עורפה ורות, כן? שעורפה ונעמי רוצים לחזור, עורפה ורות רוצים לחזור עם נעמי הביתה, ואז נעמי אומרת להם, עזבו, אל תחזרו, ועורפה אומרת, בסדר, ורות נשארת. ואומרת חמש מילבץ את הדברים הבאים. לאחר סירובה של נעמי חמותה, לא עמדה עורפה בניסיון, ומתוך בכי נפרדה מנעמי, ותשעק עורפה לחמותה ורוח, ורות דבקה בה. רות נתעלתה לרום המהלך, עורפה לא עצרה כוח לכך. ובואו וראה להיכן הגיע ומה יראה לה. אמרו חז"ל ב, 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 במדרש על מגילת רות, אותו לילה שפרשה עורפה מחמותה, נתערבו בגיס של מאה בני אדם, רבי תנחומו אומר אף כלב. היא השתרמתה בצורה בלתי רגילה. אוקיי? Okay, למה נקרא שמה עורפה שהכל עורפים בה? איזה נפילה איומה ומחרידה ממצב של הכרה נאמנה בבורא עולם עד למקולקלת. ורק בדרך אחת אפשר להבין את זה, כי בריאותה שלא עמדה בניסיון הגדול ושלא כרות היא נשארה נוכרית כמקודם, הכירה בטעותה המרה ובאפסות כוחה לעמוד בניסיון, וכך נתערער שיווי משקלה וניתנה בידי הצר הצורר להחטיאה ולהשפילה. הרעיון הזה של אל תיבהל או הבהלה זה אחד הדברים האיומים ונוראים. אני חושב שבאחד הפעמים הקודמות הזכרנו את הרעיון הזה שעדיף לפחד מאשר להיבהל, דברים שאומרו במוסד, וזה באמת הרעיון הזה של כל פעם שיש ירידה להיזהר מאוד מהנושא הזה ותמיד יש ירידות, כן? אה, לא להיבהל. אחד הדברים היפים זה שהוא אומר על שמואל, על אה, של, שלמה שלמה המלך שהוא התחיל ממלך מ... על כל העולם, אחרי זה על ישראל, ואחרי זה רק על ירושלים, ובסוף מלך רק על המקל שלו, לא מלך אלא על מקלו. דהיינו, שאף לאחר רק שנייה. <חוק> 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 לא, תודה. דהיינו שאף לאחר הנפילה שהייתה אצלו, מצא חכם מכל אדם תחבולות לבא ליפול חס וחלילה לאבדון. ומה עשה? נשאר מלך רק על המקל. אף כי לא היה לו אלא מקלו בלבד, הוא החזיק עדיין במידת המלכות, הוא עדיין תפס את עצמו כמלך, ואף באוניו אשר הוא שם, והיא שעמדה לו לשוב אל כיסו ואל מעמדו הרם כאשר מלפנים. וזה דבר מעניין מאוד, הרעיון הזה שעדיין תחזיק את הגדלות של הבן אדם, כאשר הרבה פעמים דיברו פעם על העניין הזה של, נניח שמישהו אומר לך, אתה הקוסם הכי טוב שפגשתי, כן? בדרך כלל הוא מתכוון, אתה הקוסם הראשון שפגשתי, כן? והשאלה הש, היא, מה עושים עם מחמאות כאלה? מה עושים עם מחמאה כמו, אתה הקוסם הכי טוב שפגשתי? אז התשובה היא, שמים אותה בכיס ומחכים ליום סגריר. וכאשר מישהו, כאשר משהו איום ונורא קורה, במקום להיבהל, אתה מוציא את המחמאה ואומר, רק שנייה, המצב לא כזה גרוע. היום דיברתי עם אחד הסטודנטים בתוכנית שלי של הצלחה בלימודים, והיה לו כמה קורסים שהם נכשלו, שהוא נכשל בהם, ואז אמרתי לו, מה הציון הכי גבוה שלך בתואר? אז הוא אמר, 98 בחט ושתיים. אמרתי, או. אתה יכול, אתה בסדר, גם כשאתה נכשל במקומות, תזכור שאני סטודנט שהוא בסדר. זה דבר אחד. רעיון שני שאני רוצה לתת, כי למה לא, נפנק, זה הרעיון של פרה אדומה. פרה אדומה זה אחד הדברים המוזרים מאוד, כן? יש את הרעיון הזה של פרה אדומה. שבעצם זה פרה שהיא בצבע אדום, שלא עליה עליה העול, ואנחנו צריכים לשרוף את הפרה האדומה כדי לטהר את האנשים מטומאת מת. העובד הזה הוא רעיון קצת מורכב, כי פרה אדומה יש לה כל מיני כלים, יש לה כל מיני דינים מאוד מוזרים. מצד אחד היא מטהרת את מי שטמא, אבל מצד אחד מי, שת... מי שמתעסק באפר שלה והוא טהור נהיה טמא. משהו מאוד מוזר, עד ששלמה המלך אומר על פרה אדומה אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. למה פררה דומה קשורה לנושא הזה? כי למעשה אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שבו בנוסף לפרשה קוראים ארבע פרשות קצרות. פרשה הראשונה הייתה פרשת שקלים, שמדובר על זה שבני ישראל נותנים מחצית השקל להקמת המשכן. הפרשה השנייה הייתה פרשת זכור, שקראנו אותה על עמלק, על המן הרשע. בפורים הפרשה השלישית שאנחנו קוראים אותה היום היא פרשת פרה אדומה והפרשה האחרונה היא פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים למניין חודשי השנה שזה פרשת החודש לראש חודש ניסן אנחנו נקרא את זה בשבת הבאה אני חושב או עוד שתי שבתות. בכל אופן למה מזכירים את פרשת פרה בקיתיסה הרעיון הוא שתבוא פרה ותקנח את צועת בנה זאת אומרת הפרה אמורה לתקן את החטא של העגל. ובהרבה מאוד מקרים אנחנו רואים שהפרה האדומה היא בדיוק ההופכי של חטא העגל. ובהקשר הזה הדבר המעניין ששווה מאוד לתת עליו את הדעת זה הרעיון שבני ישראל בעצם מתעסקים ואומרים את הדבר הבא. בואו נראה, אני מוצא את זה עכשיו. אחד הדברים המעניינים בתוך הסיפור הזה, זה הרעיון של הזהב והכסף. עוד מעט אני אסביר למה אני מתכוון, אבל הרעיון הוא שבני ישראל יוצאים ממצרים ברכוש גדול, עם הרבה מאוד זהב. עד כדי כך שמשה אומר לאלוהים, עזוב, לא צריך, בוא נצא, בוא נתקדם. ואלוהים אומר לו, לא, אני הבטחתי לאברהם שהם יצאו ברכוש גדול, ולכן כל, כל, כל אישה צריכה לבקש אה, אה, מרעותה כלי כסף וכלי זהב, עד כדי כך שבמסכת... בחורות כתוב, אין לך כל אחד ואחד מישראל שלא היו עמו 90 חמורים לובים טעונים מכספה וזהבה של מצרים. הם משופעים בזהב, ממש ממש משופעים בזהב. והרעיון הזה של הזהב, שמצד, בהתחלה היית עני לגמרי, היית עבד, ופתאום יש לך זהב, זה בעצם מה שעושה להם את עגל הזהב, היה להם את הכסף, כי היה להם את עגל הזהב. ו... אומר uh, הרב אלון בספרו תכלת uh, מרדכי, אומר את הדברים הבאים. ישראל אינם נכנסים לארץ ישראל על מנת להקים פקולטה לפילוסופיה. את זה הם יכלו לעשות היטב במצרים או בכל קהילת קודש אחרת ברחבי תבל. קחו את יהדות ארצות הברית. ישראל מבינים היטב שמוטל עליהם לעשות בארץ את מה שמוטל עליהם, הם מבינים את התפקיד שלהם. הם, שלאורך מאות שנות השעבוד, ראו וחוו על בשרם מהי ממלכה מושחתת, מהי מדינה רקובה, הם תפקידם בעולם הוא להקים ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכה, אבל של כהנים. גוי, אבל קדוש. נחמה ליבוביץ' דיברה הרבה פעמים נגד הביטוח הלאומי, ונראה את כל הטופסיאדה, הת... כן, וה... ש... אלה דברים שממלכת כהנים וגוי קדוש אסור להם לעשות. שוטף שישים, שוטף שלושים, שוטף נצח, אסור לעשות. למען השאיפה הזאת, ישראל צריכים הרבה רוחניות, הרבה שירה, אבל לא על אלה בלבד מושתתת הממלכה. כדי לקיים ממלכה, צריכים גם הרבה הרבה זהב, והרבה סוס, ורכב, והייטק, וכל מה שאתם רוצים. אבל הסוס, הרכב והזהב האלה מסוכנים מאוד. כי אפשר חלילה לשכוח את החלק של הכוהנים, ולעסוק רק בממלכה, ורק בזהב, ורק בתל"ג, ורק בהייטק, ורק באחוזי המס. וזה מה שקורה לישראל בחטא העגל. ברמה הגדולה אפשר להקים מדינה עם הזהב. אך כיוון שעם ישראל לא ידע איך מטפלים בזהב, הרי שבשלב מסוים הוא מפרק את תזמי הזהב מעליו, ואומר את האמירה הפשוטה שכל אחד מאיתנו אומר אותו לפעמים. אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך ממצרים. זה מה שבני ישראל אומרים על חטא העגל. הם לא אומרים שהעגל הוא האלוהים, אחרת הם היו אומרים זה אלוהיך ישראל. הם רק אומרים שהשתנתה האווירה. עכשיו יש אלוהות אחרת גם בעולם. נמשיך ונעבוד את הקדוש ברוך הוא, אבל מעכשיו גם הזהב הוא קצת אלוהים. אלה אלוהיך, כל גרם פה הוא אלוהיך. אלה אלוהיך היוו לאלוהות הרבה. זה מה שהגמרא אומרת במסכת עבודה זרה. פתאום גם הזהב נהיה אלוהים. עכשיו כשיש להם זהב, פתאום משהו מתרחש בעולם. הם צריכים להחליט בין הזהב לבין הקדוש ברוך הוא. אגב, בהקשר הזה, תזכרו שעל הדולר יש את ה in God we trust. הם היו כל כך רוחניים, כל כך דבוקים, ועכשיו ירדו לכלה מזנה, כלה שמזנה אחרי הזהב. את הזהב הזה צריכים ישראל ללמוד לחבר למקור, ואת זה אפשר ללמוד במשכן. כי זהב יכול להיות דבר מצוין, והחשוב והנכון ביותר. שאלה היא לאן אנחנו מחברים אותו. שאלה הוא מהו העיקר, מהו השורש. אם הזהב מחובר למקור, הוא קודש להשם ואין טוב ממנו. אדרבה, במשכן, ככל שהכלי מקודש יותר, כך יש בו יותר זהב, המתאחד עם הקודש. הארון עצמו כבר עשוי זהב גם מבית וגם מבחוץ. אוקיי? זה הרעיון. לא תעשו ניטי אלוהי כסף ואלוהי זהב. אלוהי כסף בא להזהיר על הקרובים שאתה עושה לעמוד איתי, שלא יהיו של כסף. שאם שניתם לעשות של כסף, הרי הם לפניי כאלוהות. לא, רק זהב. זהב שמחובר למקור. אתה צריך גם זהב וגם רוחניות כדי לעשות ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל כמו שאומרת הבדיחה, מי שמנסה להאמין גם באלוהים וגם בכסף, יגלה מהר מאוד שאין אלוהים. שבת שלום.